פרק כ"ב. בן 8 שנה יאשיהו ומולכו, ו31 שנה מלך בירושלים, ושם אמו ידידה בת עדיה מבוצקת. ויעש הישר בעיני אדוני, וילך בכל דרך דוד אביו, ולא שר ימין ושמאל. ויהי ב18 שנה למלך יאשיהו, שלח המלך את שפן בן אצליהו בן משולם הסופר בית אדוני לאמור, עלה אל חלקיהו הכהן הגדול ויתם את הכסף המובא בית אדוני אשר אספו שומרי הסף מאת העם, ויתנוהו על יד עושי המלאכה המופקדים בית אדוני, ויתנו אותו לעושי המלאכה אשר בבית אדוני לחזק בדק הבית. לחרשים ולבונים ולגודרים ולקנות עצים ואבני מחצב לחזק את הבית. אך לא יחשב איתם הכסף הניתן על ידם, כי באמונה הם עושים. ויאמר חלקיהו הכהן הגדול על שפן הסופר, ספר התורה מצאתי בבית אדוני. וייתן חלקיה את הספר אל שפן ויקראהו. ויבוא שפן הסופר אל המלך, וישב את המלך דבר, ויאמר, הטיחו עבדיך את הכסף הנמצא בבית, ויתנוהו על יד עושי המלאכה המופקדים בית אדוני. ויגד שפן הסופר למלך לאמור, ספר נתן לי חלקיה הכהן, ויקראהו שפן לפני המלך. ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה, ויקרע את בגדיו. ויצב המלך את חלקיה הכהן ואת אחיקם בן שפן ואת אחבור בן מיכיה ואת שפן הסופר ואת עשיה עבד המלך לאמור, לכו דרשו את אדוני בעדי ובעד העם ובעד כל יהודה על דברי הספר הנמצא הזה, כי גדולה חמת אדוני אשר היא ניצתה בנו על אשר לא שמעו אבותינו על דברי הספר הזה לעשות ככל הכתוב עלינו. וילך חלקיהו הכהן ואחיקם ואחבור ושפן ועשיה אל חולדה הנביאה אשת שלום בן תקווה בן חרחס שומר הבגדים, והיא יושבת בירושלים במשנה, וידברו אליה. ותאמר עליהם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אמרו לאיש אשר שלח אתכם אלי, כה אמר אדוני, הנני מביא רעה אל המקום הזה ועל יושביו, את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה, תחת אשר עזבוני ויקטרו לאלוהים אחרים, למען הכעיסני בכל מעשה ידיהם, וניצתה חמתי במקום הזה ולא תכבה. ואל מלך יהודה השולח אתכם לדרוש את אדוני, כה תאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, הדברים אשר שמעת, יען רך לבבך ותיכנע מפני אדוני בשומעך אשר דיברתי על המקום הזה ועל יושביו, להיות לשמע ולקללה, ותקרע את בגדיך ותבכה לפני, וגם אנוכי שמעתי נאום אדוני. לכן הנני אוסיפך על אבותיך ונאספת אל קברותיך בשלום, ולא תראינה עיניך בכל הרעה אשר אני מביא על המקום הזה
וישיבו את המלך דבר.